Junior. היום הראשון של הקיץ. נוודא שיהיה יום בטוח. זהירות! להתכופף! הצלה מעולה, סקאי. מה אתם בונים? עוד תראי. מרשל, אני חושב שאולי קצת נסחפת עם זה. באמת תהיתי למה אתם כל כך גבוהים. וואו, מרשל, אתה באמת יודע איך לקבור את עצמך בעבודה. יצא לך למצוא צדפות נוצצות מצוינות? תראה, זה פשוט מניפיק. זו לא חתיכת חיוניות של החוף, זה צו. והצוציק הפצפון הזה נראה אבוד. או, הקטנצ'יק הזה ודאי בא מאי הצבים. מוכרחים להחזיר אותו, טוט סוויט. החזרת הצו הפצפון אל האי היא הרפתקה הפכפכה. יש שרשרת של סלעים סביב אי הצבים. אל תדאג, בן דוד, לי יש רעיון מבריק. אי הצבים? אני לא שמעתי עליו. זה מקום מקודש מרוחק מבני האדם. עמוק בים מול חופי עמק הערפל. צביון צבים צרוף. אז זה אי בודד? ליד עמק הערפל? אני אקח אותו ואקרא לו עמק הערפל השפל. איזה מין תמנון זה, מרשל? אני מניח שאני יותר בכיוון של כלבנון. וואלה, ההמצאה האחרונה שלי. אני עובד על אלה כבר חודשים. או, מגפיים מפוארים, פרנסואה. אני מציג את הלחני המים. הבט. וואו! הלחני המים האלה הם הפתעה מהפנטת. נוכל להפליג קרוב לאי הצבים. ואז אני אלך על המים מסביב לסלעים ואחזיר אותך לחוף הבית שלך. זה רעיון נהדר. בוא נפליג בספינה. עם הלחני המים האלה אני יכול להיות האדם הראשון באי הצבים ולהכריז עליו כרכוש שלי, בשבילי. בסדר, חתולים, זמן דגדוגים. זה מדגדג. אי הצבים, הנה אני בא. או שאולי בעצם עמק הערפל השפל. חדל דגדגת, חתולים. הנה, קחו נשנושי דגים נפלאים במקום. מרסי על הצלת חטיפי הדגים הטעימים, בן דוד. אבל איפה הלחני המים שלי? ראש העיר הרחרחן הזה לקח לך את ההלחני, והוא לא יודע איך להשתמש בהם. מוכרחים להתקשר ליחידת החינוץ. ריידר, ראש העיר המפינגר לקח את הלחני המים שלי, ועכשיו הוא הולך לאי הצבים. הנעליים המעולות האלה קשות לתפעול. המפינגר עלול להיפגע בהליכה. ובלי הלחני המים שלי, אני לא יכול להחזיר את הצו הקטן הזה לבית שלו. לא לדאוג, העזרה כבר בדרך. אין הלחני מים מופרעים מדי, אין גור קטן מדי. יחידת חילוץ ימי אל מגדל החוף. היידר, זה קורא לנו. מרשל, זהירות. אני אולי לא טוב בדלילות, אבל לא נורא. יחידת חילוץ ימי מוכנה לפעולה, קפטן ריידר אדוני. תודה שמיהרתם, גורים. ראש העיר המפינגר לקח נעליים שהולכות על המים, ועכשיו הוא הולך לכיוון אי הצבים. אבל הוא מוקף בסלעים מסוכנים, והוא עלול להיפגע. אז למשימה הזאת אני צריך את זומה. תשתמש בתופסנים שלך כדי לעזור לראש העיר לצאת מהמים. בוא נצלול פנימה. ורבל, תשתמש בדחפור שלך ותזיז את הסלעים כדי שנוכל להגיע לאי. רבל מגיע להגיע. מעולה! יחידת חילוץ ימי, קדימה לזוז! תעמיס את הרכבים, רובו כלב!